מבוגרים לילדים היה שישי. של אחד רק זה היה שני. נכון, לא יודעים על הקרישה. יודעים על היחס, פי כמה. פי כמה שילמו יותר הילדים מאשר הולכים. רק 3 ו2 ויצא 1 וחצי. נכון. זה גם יכול להיות ממוצע. עכשיו, הסיפור האחרון, כמה שנספיק, כנראה שהאחרון, כן, 5 דקות יש. היה סיפור שהיו תלמידים, ילדים, בכיתה ה' שלא הגיעו לתשובה הנכונה. הסיפור, זוכרים את סיפורי המאכלים? זוכרים את סיפורי המאכלים? אז הנה מה שהיה. נתתי את הסיפור הבא, שנתתי גם לכם פעם. והיה כזה, שנאכל דלק, שאפשר למלות אותו ברבע שעה, והוא מתרוקן זוכרים כמה זמן? חצי שעה. הוא מתעלה ברבע שעה, הוא מתרוקן בחצי שעה, וקרתה שם טעות, מי שעובד שם בתחנת הדלק, הוא רצה למלות את המכל הזה, הוא פתח ברז, וחזר אחרי רבע שעה, אחרי כמה דקות הוא חזר. אחרי 15 דקות הוא חזר, והמכל לא היה מלא. הוא הסתכל ובדק, ושם לב שהיה מפוזר, והשאיר גם את הדלק פתוח. שאלתי את התלמידים, באיזה מצב מצא העובד את המכל? הם אמרו באופן בטוח שהוא לא היה מלא, אבל אמרו שלא יכולים לדעת שום דבר יותר מזה. יודעים שריק הוא לא היה, שמשהו אחר מצב, אי אפשר לדעת, מפני שחסר נתון הם אמרו. חסר נתון, לא אמרתי אותו, שלכם אי אפשר לדעת. מי אומר לי? איזה נתון הם חשבו שהיה צריך להיות, לומר אותו, שאחרת אי אפשר לענות לשאלה מה ממש המצב במרחב. עוד ישאו? כן? עוד ישאו? כן? כן. הנתון שכנראה לא היה כתוב עם ההתרוקנות שלו היה... כמה זמן לוקח לו להתרוקן? לא, מה היה גודל המכל? מה היה גודל המכל? מה היה גודל המכל? גודל או מילה אחרת, מכירים את המילה קיבולת? כן, קיבולת המכל. אם לא יודעים, הם אמרו, מה היה קיבולת של המכל? אי אפשר לדעת מה המצב בו, אם גם הדלת היה פתוח וגם הדלת היה פתוח. זה נכון? לא. אפשר לדעת? לא היה נכון. מה כן אפשר לדעת? אפשר לדעת באיזה יחס נמצא, לא כמה כמות, אלא ביחס למכל השלם שבר, נגיד, וכמה ממנו התמלא. מסכימים איתו? כן, מתוך שלם נגיד, מתוך השלם. מסכימים איתו? כן. זאת אומרת, אם לא יודעים את הקיבולת, מה לא יכולים לדעת? מהי הכמות של הדלק שנשאר? לא יכולים לדעת, אבל יכולים לדעת איזה חלק. את החלק יכולים לדעת. מה היה החלק? חצי. זה היה 15 חלקי 30. נכון, זה היה חצי. זה כן אפשר לדעת. אז הבינו בסוף את ההבדל בין כמה וחלק, ואם לא יודעים את הקיבולת, באמת לא יכולים לדעת כמה דלק, אבל יכולים לדעת איזה חלק של המכל היה מלא. תגידו לי, איזה חלק ממנו מתמלא בדקה אחת?
בדקה אחת. 1 חלקי 30. אז זאת אומרת שיקח לו סך הכל 30 דקות, כאילו הוא מתמלא פעמיים, נכון? כאילו הוא מתמלא פעמיים, כי ברגע שהוא היה מלא, כבר היה יכול להישאר גם הברז, גם הדלק וגם הדלק פתוח, הוא כבר היה נשאר מלא בנתח לצקים. נשאר, הוא התמלא ונשאר מלא עד שסוגרים את הדלק. סיימת את היום? סיימנו, זהו, שסיימנו והם היו כל כך מוצאים. היה עוד סיפור, היה עוד רגע, פרופסור חנשון, תסגור שנייה. אני אגיד מה שאמרתי אותי. אני למדתי לצאת בקופסה, כאילו, כי פעם שהיה לי דף עם שאלה מילולית, הסתכלתי רק על השאלה וזהו, רק הסתכלתי ופתרתי. עכשיו למדתי בפרופסור אחמני שאני צריך למצוא את התוכן והשביסטים כדי לפתור את זה יותר נכון ויותר בטוח. עוד נשארו? כן. אני רוצה להוסיף לפלי, גם אני לא הייתי כאילו לא הייתי קורא את התוכן, אבל בעיקר למדתי יותר על בעיות מילוליות, יותר איך לפתור את זה בדרכים יותר מהירות וגם יותר ברורות, כאילו שיותר קל לפתור אותם. תודה רבה. אפשר? כן. אני למדתי שלכל שאלה יש משהו שאפשר לדעת ומשהו שאי אפשר לדעת. על כל סיפור נאמר, יש משהו שאפשר לדעת, במקום בעיה אני אומר סיפור, אבל הסיפור הוא בעיה. כן. תודה דניאל. כן. גם אני למדתי איך שפלי אמר גם לצאת מהקופסה, כי לי נתנו שאלה מילולית נגיד, אז כאילו ישר קראתי את זה חפיף כזה וישר עניתי. ועכשיו למדתי מפרופסור אחמני שיש עוד יותר תשובות ולמצוא את הדרך היותר טובה לפתור את השאלה. עם יותר... כן. אני למדתי להתחיל, כשמביאים לי בעיה מילולית, להתחיל לחשוב בגדול. זאת אומרת, להסתכל על השאלה ולבדוק קצת מעבר לזה, לא סתם להגיע ולהתחיל לחשב, אלא לבוא ולבדוק מה אפשר לפתור, מה אי אפשר לפתור, מהי הדרך הנכונה לפתור את התרגיל, ואיך אני יכול לשלב גם את החשיבה ולא רק את החישוב כל הזמן. תודה רבה. בדרך כלל שפתרתי את הבעיות רשמו לי, אתה לא מקפיד לכתוב את הדרך. אז למדתי פה איך לרשום את הדרך. שאלה אליכם. אומרים תמיד שהפתרון של בעיה מילולית הוא קשה יותר מאשר פתרון של תרגיל. במבחנים השנתיים שנעשו, אכן יצא ככה שהתלמידים הצליחו טוב יותר בתרגילים והצליחו הרבה פחות כשהיה מדובר בבעיות מילוליות. למה זה? נשמע גם אותו. כן. פלי. בעיות מילוליות צריך יותר חשיבה לתרגילים, כי בפעולות, בגלל שבמילוליות אתה צריך גם להסתכל איך ומה, ובבעיות רגילות אתה מחבר את המספרים וזהו. עוד תשארו אותו שנה בבוקר. מישהו שעוד לא אמר, רגע. אני רוצה רגע לשאול שאלה. יונתן, אנחנו לא שמענו אותך, וראיתי שהקשבת כל הזמן. אתה חושב אבל לא היית בכל הפעמים. יש משהו שאתה רוצה להגיד?